פעם מתבטא הגאון רבי ירוחם ממאיר, אינני יודע מה הקדוש ברוך הוא אוהב יותר ומה הוא חפץ יותר. האם בהשתחוויות והווידויים שלנו ביום הכיפורים, או שמה בהקפות ובריקודים שאנחנו עוקדים לפניו בשמחת תורה. וכפי שכתוב בספר הכוזרי, שאדם לא יכול לדעת מה יותר חביב לפני השם, האם התענית והקנייה שלו ביום הצום, או השמחה והריקודים והשירה שהוא שר לקדוש ברוך הוא ביום של שמחת תורה, או ביום של שמחה שאנחנו צריכים לשמוח. שמחת תורה, שמחים בסיום התורה, בזה שלמדנו את כל התורה הקדושה, שמחים בזה שאנחנו זכים להיות בנים של הקדוש ברוך הוא, מקבלי תורתו, לומדי תורתו, עוסקים בתורה הקדושה. וכאן אני שוב חוזר לאותו סיפור של ועשיינו השם אלוקינו בברכת מועדיך. ואנחנו דיברנו פירוש, שלושה פירושים בשם המודרם על המילה ועשיינו, כעת אני עובר לפירוש הרביעי, החמישי והשישי. הפירוש הרביעי הוא מסביר רבינו המודרם, ועשיינו השם אלוקינו בברכת מועדיך, מלשון, עשה פרו את ראשך, לשון פקידה וזיכרון. בכל חג ובכל מועד שיש לנו, אנחנו נפקדים לפני הקדוש ברוך הוא. מתעורר אותו נס, אותו אהבה שהייתה באותו זמן. אהבה שהייתה בזמן חג הפסח, אהבה שהייתה בזמן חג השבועות, ואהבה שהייתה בזמן חג הסוכות, ענני הכבוד. כל הדברים האלה שהקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים, חוזרת כביכול הפקידה, הזיכרון. מי לא רוצה להיות נזכר בימים האלה לפני השם? הלא כולם יודעים שכל זכירה וכל פיקדון זה פיקדון לטובה. וכשאנחנו זוכים בימים האלה, ללכת לצדיקים, להתברך מפיהם, מבקשים לשלוח כבית לאיזה קבר, לאיזה צדיק, לאיזה אודום גודל, כדי שנזכה להיות נזכרים בימים הקדושים והנוראים האלה, שנזכה שהקדוש ברוך הוא יפקוד אותנו לטויבו. אנחנו רוצים את זה, רוצים להיזכר לטובה. זיכרוננו ופקדוננו, זהו היום הזה, יעלה ויובי ויגיע וירוצה וישומע ויפוקד ויזוכר, זיכרוננו ופקדוננו לטויבו. זה הימים שבהם אנחנו נמצאים, זה הזמן של החגים הקדושים. זה אנחנו מבקשים את ה... ועשה אתכם עשה ועשיינו, לשון שנזכה להיזכר ולהיפקד לפני השם. אבל רבינו המדרם את כל הפירושים הקודמים אומר שזה לא כל כך מסתדר. ועשיינו את לא מסתדר לו כל כך. ולכן הוא מסביר שתי פירושים. והם הפירושים הנכונים והאמיתיים שהוא רוצה. כמובן כל הפירושים, הוא מביא את זה בספר והוא לא מחק אותם. לכל אופן יש איזושהי הבנה במילה ועשיינו, אבל מה שהוא ראה יותר נכון להסביר זה שני הפירושים האחרונים, והם נוגעים לנו לחג שמחת תורה. ועשיינו מסביר רבינו אבו דרעה מלשון מסע, שנהיה טעונים במסע, שנצא מהחגים הקדושים טעונים, לא נעביר את החגים וכאילו הם לא היו. כמו שכתב רבינו המאירי, בהקדמתו לסדר מועד, אדם יכול לעבור את כל החגים ולצאת עם החגים עם כלום. לצאת עם החגים רק עם דבר אחד, אני אומר את זה בשפה שלי, אבל הוא אומר זה יכול להיות כמו חמור שהולך לשדה, ובשדה הוא מלקט פעם אחת צהורים, פעם אחת חיטים, בעונת המסיק את הזיתים, בעונת הבציר את הענבים, והוא לא מבין כלום, הוא חמור. אדם יכול לעבור את כל החגים וכל ההבדל אצלו בין חג לחג, שכאן אוכלים קרפלח וכאן אוכלים כרוב ממולה וכאן אוכלים קניידלח, ובזה נגמר כל הסיפור. ואנחנו צריכים שנבקשים מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יתעין אותנו את הברכה של הדרכה של המועדים, שנזכה לקבל את ההשפעות הרוחניות, את העוצמות הרוחניות שנמצאים בכל חג וחג. ועשיינו השם אלוהיכינו הסביר כסמי ידך מלשון מסע. אבל כשאנחנו שומעים את המילה מסע, אנחנו פתאום, זה עושה לנו כזה הרגשה של כובד, לסחוב מסע, זה כבד קצת. מסביר רבינו אבו דרעם פירוש שישי, מסע מלשון מסעת, ופה אנחנו מגיעים לדבר הגדול והעצום. מסעת זה כמו דורון, מסעת מעת המלך, דורון מעת המלך. אנחנו מבקשים מבורא עולם שנרגיש בחגים שהמצוות של החג והקדושה של החג וכל מה שצריכים לעשות בחג הזה, זה לא מסע כבד, זה מסעת, זה דורון מעת המלך. וכשאדם מחזיק דורון הוא שמח, הוא מאושר. כשאדם מחזיק קופסה מלאה יולומים, אפילו שהיא כבדה, אבל הוא מאושר, זה הולך לו בקלות, הוא מרים את זה וסוחב את זה בקלות, בכלילי כלילות. כמו שאמר המגיד מדובנה, המגיד מדובנה אומר את המשל, לא אותי יגעת, לא אותי קראת ישראל כי יגעת בי יעקב. אין כזה דבר, אומר המגיד מדובנה, משל למה הדבר דומה? אם אדם מרגיש יגיעה, סימן שהוא לא מרגיש את הערך של הדבר. אומר המגיד מדובנה, אדם הלך, הגיע מהנמל, ביקש מאחד הפועלים שיביא את המזוודה שלו. והוא נסחב עם מזוודה קשה, עם כולו מזיע. אומר לו, בעל הבית, לא טעית, לא לקחת את המזוודה שלי. המזוודה שלי היא מזוודה קלה, יש בה יהלומים, יש בה, אבל היא שוות ערך מאוד מאוד. סך הכל קצת, יש בה יהלומים, אבל היא דורון, היא מסת, שאדם מרגיש את זה הכל, הרגליים שלו כלילות. וכאן אנחנו מגיעים לשמחת תורה. אין אומה ולשון שלוקחת את ספר החוקים שלה, שאוסר אותה,
סוסר עליה, מגביל אותה, עשה כך, עשה כך, אל תאכל, אל תשתה, אל תלך, אל תדבר, אל תסתכל, כל דבר יש כל מיני כללים וחוקים מה לעשות. את ספר החוקים הזה אנחנו לוקחים ביד, ורוקדים איתו במשך שעות, שעות, ושמחים, טוב יותר, הספירו מעט וזוב וחסב, מואב יותר עושכו, שמחים שמחה גדולה ועצומה ונוראה, בעול הזה. כי אנחנו יודעים שהתורה זה מסעת, התורה זה דורון מאת המלך, התורה זה דבר שהוא לא מרגישים את הטרחה שלו, כי אנחנו יודעים שכל מצווה שאנחנו זוכים זה יקרה עם פנינים, כל דבר שאנחנו זוכים לקיים בתורה אין ארוך אליו וכל קנייני עולם הזה. סיפר יהודי שהיה במחנה, כמדומני זה היה מחנה מטאוזן, היה מחצבה, והגרמנים ממחשימה מתעללו ביהודים. אחד ההתעללויות שהם היו עושים, הם היו מכריחים לסחוב אבנים כבדות, יהודים שהם מוזלמנים, שהאבן שקלה כמעט יותר מהיהודי הזה בעצמו. והוא היה צריך לסחוב את זה ולגרור את זה, לפעמים אפילו לרוץ. היה יהודי אחד שדוף קדים, ממש מוזלמן, והנאצים הטילו עליו לסחוב ספר תורה, הטילו עליו לסחוב אבן מאוד מאוד כבדה, ולרוץ איתה. וכל מי שעשה את הריצה הזאת באותו יום קרס ונפל ונהרג או נפצע או אחרי כמה ימים נפטר. והיהודי הזה שרד. הוא רץ עם האבן הזאת הלוך וחזור כל פעם להתעלות והצחוק של הנאצים, והוא שרד והמשיך. ושאלו אותו אחר כך, מה הסוד שלך? איך הצלחת? אמר להם, אני דמיינתי בעיני רוחי את הרבי שלי, הבובו ורבי. כשהוא לוקח את הספר תורה הכבד בשמחת תורה, מחזיק אותו ביד, והוא רוקד כמנהג בובו וצן שהרב רוקד באמצע, והוא רוקד את ההקפה השישית או השביעית שהרב רוקד, והוא רקד בהתלהבות במשך שעות. איך אדם זקן מבוגר כזה סוחב ספר תורה כזה כבד, ורוקד איתו בכזה עוז ותעצומות? על כוחו שהוא נדבק ואמר, זה רצון השם, אני החלטתי שאני עושה בדיוק כמו שהרב, נזכרתי בדמות של הרב, עצמתי את העיניים, אמרתי שהאבן הזאת זה ספר תורה, מה ההבדל? זה רצון השם וזה רצון השם. האבן הזה זה כמו הספר תורה שלי, רצון השם שאני אחיה, אני אעשה את כל מה שצריך לעשות על מנת לחיות. ורקדתי ושפיזמתי לעצמי את הניגונים של שמחתו יראה, ורצתי הלוך וחזור עם האבן, ולא הרגשתי כלום. זה מה שאמרנו. ועשיינו השם אלוקינו את ברכת מועדך. זה אולי מסע כבד, אבל המסע הכבד הזה הוא מסעת, הוא דורון מאת המלך. וכשהוא דורון מאת המלך, אנו רוקדים ושרים ופזזים, סיסו ושמחו בשמחה סטוירו.